איזה אישה פה נורמלית הייתה רוצה שבעלה יסתובב במקומות שנשים שם לא צנועות וערומות? איזה אישה נורמלית? איזה אישה שתרים יד, תגידי, וואלה, אין לי בעיה שבעלי מסתכל. אין לי בעיה שישטוף את העיניים, מה אני עושה, מה אני עושה? אתה היית רוצה שאתה הולך עם בת זוגתך לאיזה מקום והיא מסתכלת על מישהו, לא מורידה את העיניים, אתה אומר לה, מה קורה לך? היא אומרת לך, לא, נתקע לי העינית של הרשתית של הקשתית. השם ייקח אותך. מה זה נתקע לי? אתה היית רוצה שאשתך, אני לא מבין, אני אומר לכם את האמת, כפר עליכם, קהל קדוש, זה איתן. איך אנשים לוקחים את הבת זוג, את הבן זוג, לבריכות וים מעורב? איך, איך את לא מתביישת? שבעלך ילך איתך לבריכה? בבריכה, מה הוא? הוא מסתכל על המים? הוא מסתכל על כמה המים צלולים? או שהוא בודק את ה... יש את הבדיקה הכימיה, את הבדיקה הזו של הכימיקלים, אה? CC, CP, PC, CO, C2, CL, LBT, LBC. לא הבנתי, בעלך נהיה מציל. איזה הגיוני זה שאישה תיקח את בעלה לחוף ים מעורב. הוא יסתכל על כולם, רק לא עלייך, אותך יש לו בבית. אישה לא נורמלית, לוקחת בעלה למקומות כאלה לא צנועים. יש פה אישה שתרים יד שהיא נהנית שבעלה מתבונן על אחרות. זה כנראה אישה שאו שהיא לא נורמלית, או שהיא ליברלית, או שהיא מהאלה שמלבישים את הכלבים עם כיפה, איך נקראים אליה? אלה הרופא רומים? או את ה... איך קוראים לזאת אישה? הפמיניסטיות? זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, נגרי. גבר לוקח את אשתו לחוף ים מעורב? מה? אתה בעוד 20-30 שנה, הקוביות שלך הופכות להיות סופגניות. השריך שלך של רוברטו קרלוס הופך להיות בצק עלים. אתה לוקח את אשתך, עובר ליד הבחור בן 20 עם קוביות, כמו של ברוסלי. יש לו שריר, ארבע תאומים כמו של ז'אן קלוד ואן דאם. ואתה חושב שמה אתה חושב? גבר נורמלי לוקח את אשתו למקומות לא צנועים? אישה לוקחת את בעלה למקומות לא צנועים כדי שהוא יתגרה מאיברים של אחרים? זה לא נורמלי. אומר הקדוש ברוך הוא, הצנע לך את אימא לוקחה והיה מחנך הקדוש. כל הסיפורים שאתם שומעים היום, אנסו ארבעה את זאתי, חמישה אנסו את זאתי, שישה אנסו את זאתי, 12 היו בעינפ על זה, כל זה כי אין צניעות. כל זה כי אין גבולות. כל זה כי אין הגבלות. איזה פה בן אדם נורמלי שולח את הבא שלו לדיסקוטק לבר? היום ילדות צלמות את עצמם שולחות לבחורים. איפה הצניעות? איפה המוח? זה עוד 5 דקות עושה עבר ומעביר ל-400 קבוצות. איפה הכבוד? איפה המינימום כבוד שלנו, בנות? ילדות מצלמות את עצמן, מצטלמות, מעבירות. מה קורה איתנו? איפה הכבוד שלנו? פעם אמהות היו עושות דברים כאלה? פעם אמהות היו מצלמות את עצמם, שולחות לאחרים, לגברים? פעם היו דברים כאלה? חיים, השתגעו, התחרפנו. היום ילדות מתאבדות אחרי שפרסמו את התמונות שלהם ברבים. מתאבדות על פסי רכבת, קופצות מהרים, בולעות כדורים. למה? כי אין הצנע לכת עם אלוקים. אבא שנותן לבת שלו את המכשיר הזה, זה אבא שרוצח את הילדה שלו. אבא שנותן לבת שלו מכשיר כזה, זה אבא שרוצח את הבת שלו. אתם המבוגרים שמחזיקים את זה, יודעים מה הסכנה בזה. אתם יודעים כמה זה מסוכן. אתם יודעים איזה שטויות ואיזה השם ירחם יש שם. גולן. אבא נורמלי לא נותן לבן שלו את המשחית הזה. זה השטן הכי גדול.
ילד נכנס למכשיר הזה, הוא גומר את החיים שלו. אין שם שום דבר צנוע. אין שם שום דבר מוסרי. היום הם גולשים שם חופשי. ומה הם מוצאים בגלישה הזו? איפה שנגמר הצניעות, נגמר הכבוד, רבותיי. תזכרו את זה. איפה שאין צניעות, אין כבוד. אתה רואה אדם צנוע? סימן שהוא מכובד. אתה רואה אישה שהיא צנועה? סימן שהיא מכובדת. אתה רואה ילדה צנועה? סימן שיש לה כבוד עצמי. אף אחד לא נוגע בי, אף אחד לא מסתכל עליי, כי אין גם על מה. זה כבוד. זה צניעות. גבר מעריך אישה כזו. היום הכל קל. היום הכל זול. לכן הכל מהר נגמר. הכל מתוסכל. כולם היום 80% מהילדים על כדורים. על רטלין, על רגיון, ועל כל מיני כדורים של סוסים. ככה מגדלים ילדים? ילדים מגדלים אותם לשמור על הלשון שלהם. ילדים מגדלים אותם לשמור על הצניעות שלהם. ילדים מגדלים אותם שהעין הזאת לא תראה שום דבר חוץ מקודש. רבי אברהם. אנשים בטוחים שאצלהם בבית זה לא יקרה. איך לא, אצלי בבית זה לא יקרה, אני גידלתי אותם טוב. אתה יכול לגדל אותם הכי טוב. אם נכנסת את התרומה ואת הרע הביתה, אתה תקבל מפלצות בבית. אתה יכול להשוות 60 שנה אחורה, בלי כל התרומה הזאת למה שקורה היום. קחו את הסבות שיושבים כאן, את המבוגרים שיושבים כאן. הם לא ראו גרם מה שהיום רואים בגיל 7, והם עברו 60 שנה. קהל קדוש, מושב זיתן. אני אומר לכם דברים שכתובים בספר. הכל מתחיל מחינוך הילדים מגיל קטן בבית. ללמד אלה דירות רק טוב. להתבונן בטוב. להסתכל בטוב. לדבר טוב. לחשוב טוב. לאחל טוב. אבל לא לשכוח שעם כל זה, הצניעות זה הדבר הכי טוב. צניעות. צניעות. מי פה לא היה רוצה לצנוע? ילד שמור. ילד שעיניים שלו טהורות. ילד לא מלוכלך. ילד בניילון חדש. היום ילד בן 13? איזה פה יש לו? איזה מחשבות עוברות לו? איזה מעשים הוא עושה? איזה פעולות הוא מבצע? איזה דברים הוא זומם? בושה וחרפה. בושה וחרפה. לאן הגענו? בושה וחרפה. לאיזה תת כבוד הגענו? אין כבוד להורים. אין כיבוד הורים. אין כבוד לזקנים. אין מוסר, אין ערכים. אחד את השני כל היום כללים, מגדפים, משקרים, מרמים. זה כי לא לימדו אותם מגיל קטן לראות רק טוב אחד על השני בבתים. זה כי לא לימדו אותם שעצמיות היא מעל הכל. עכשיו לפני שהכנסתי בא אליי בחור, אומר לי, שמע, בת זוג שלי חולה על כסף. מטורפת על כסף. אצלה, וואי וואי, הכל זה שקלים. מת על שקלים. שעה כזאת היא מסוכנת. מחר אם לא יהיה לך, היא תבעט בך. אישה צריכה למסור נפש על מה שאין. אישה צריכה לדעת, הכבוד שלי זה הצניעות שלי. זה הפשטות שלי. אם איבדנו פשטות וצניעות,
איבדנו יהדות. אני יודע שהזרם היום זורם לכיוון הפריצות. כמה שיותר פתוח, כמה שיותר מגעיל, כמה שיותר גועל, ככה יותר מתקרבים לשם. איך אבא יכול לתת לבת שלו לראות אח הגדול? 20 אנשים יושנים על מיטה אחת, מזרון אחד ענק, ו-20 אנשים יושנים עליו בלילה. מה הבן שלך יחשוב? שלישון לבד או רק עם אשתי זה כבר לא נורמלי, זה לא מספיק? זה לא משוגעים? מגדלים את הילדים לתת רמה? אפילו אצל הגויים אין תת רמה כזאת. השתגענו. ילד שרואה חוסר צניעות או מתנהג בחוסר צניעות זה ילד אבוד. קהל קדוש, אי אפשר לתקן את העולם. אבל אם כל אחד בבית שלו יתקן את זה, אם כל אחד בבית ישנה את זה, אולי הצרות שיש אצלכם לא יפלו אצלכם בבית. כי הילדים של היום, זה לא משחק ילדים. מתקשרים אל ההורים, בוכים, הבת שלי התעברה. מהחבר, חודש שלישי, בת 15, ילדה. הרב ידבר עם הילדה שתעשה הפלה. אתם יודעים כמה שיחות כאלה אני מקבל ביום? כמה ילדות מהבושה, מאבא מפחדות, הולכות מפילות בגיל 15, 14, 16? למה? אין צניעות. היא הלכה לא צנועה, הכשילה את האחרים, הסתכלו עליה, התחילו איתה, פרטטו איתה, ת, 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 בסוף השיגו אותה, בסוף השיגו את מה שרצו איתה, ועכשיו שגילו שבהיריון, הם גם זורקים אותה. למה? להן צניעות. כמה ילדות יש בבית? כמה, כמה, אני מכיר, אני מכיר. אתם אולי, אתם בן פורת יוסף, אתם מושב קדוש, כנראה אצלכם זה לא קיים. כמה אני מכיר אנשים יושבות בבית? נשים, נשים, חיים. ילדה בת 15 בדיכאון. מתוסכלת, מוחזבת. כותבת לך סטטוס בפייסבוק. השם ייקח אותי, אמן. למה? חבר שלה עזב אותה. מחר להשליה, חודש, חודשיים היה איתה, באת בה, גמר את הסיפור איתה. זהו, עכשיו היא יודעת שיש לו מישהי חדשה, הוא העלה תמונה בפייסבוק עם החדשה, היא נגמרת, מתוסכלת, כותבת סטטוס, באי למות, אני נגמרת. וזה כמה ילדות כאלה יש היום? מלא, בטונות! למה? אין צניעות. לא שמרה על עצמה. אם הייתה שומרת על עצמה, כמו שהגברים פה שאמרו בני 60, בנות 60, ליום של החופה, אחרי החופה, אני שלך. אבל עד החופה, אני שלי, ואתה שלי, אמא שלך. היה מעריך אותה, חיים. היה מתחתן איתה. אבל מה קרה? הוא כבר קיבל הכל ממנה ואיתה. אז אחרי שמשהו לא מתאים לו, הוא בועט בה. הוא משאיר אותה מסכנה בבית, עזובה. שומעת שירי דיכאון ואכזבה. הכל מתחיל מאיפה? צניעות. כמה אכזבות אפשר למנוע גולם כפר עליך? כמה דיכאונות, כמה צרות, כמה רע אפשר למנוע? אם היינו רק מקשיבים לשיעור הזה, מונעים מהילדים לקלל, לשקר ולדבר לשון הרע, ואם היינו מראים להם רק את הטוב והצנוע, כי בזה אין שום דבר רע. איך אתה חושב? 12 ילדים מגיעים לינפה בגיל 16. איך? כי הם ראו את זה בטלפון. הם לא המציאו את הגלגל, הם פשוט נסחפו אחרי הזרם. הם ראו שאחרים עשו את זה לפני, אז בואו ננסה גם אנחנו. אם הוא היה רואה כל היום חברותות, היה רואה כל היום, חבדניקים עושים, התוועדויות, אז מה היה עושה? היה עושה 12 חברים, בבית חב"ד עושים התוועדות. אבל מכיוון שהוא ראה דברים אחרים באייפון, הוא עשה התוועדות ביי נאפה עם בריטית. אין צניעות.
אין צניעות. אבא שם לילדים שלו טלוויזיה בחדר, הוא גומר אותם. כל הסרטים היום, אם אין שם מה, זה לא סרט. ואם הסרט הבא לא יותר גרוע מהקודם, חבל לראות אותו, לא מעניין כבר. הנה המבוגרים שיושבים פה בטבע. מי היה רואה דברים לא צנועים בגיל שלהם, בגיל 16? אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה לא צנוע, לא להסתכל, לא להסתכל, לא להסתכל, אוי ואבוי. היום בגיל 7 היא רואה הכל ביתר. זה לא להסתכל, זה את כל הזימה שבזימה, שבלכלוך, שבלכלוך. ילדות, אה? בת 14, נצלם את עצמה בזוויות, נראית כמו בת 18. צלם את מעלה באינסטגרם, בסטורי, בטיק טוק, בשמיק טוק. אה? אתם יודעים איזה חורבן זה לילדים, כל המחשוב והמחשבים האלה? היום ילד כל שעה מתעורר לשנות סטטוס, להחליף, לראות משהו. הוא כל היום רק מחובר, רק מחובר. אין לו חיבור להשם, יש לו חיבור למחשב. הם היום כבר לא חיים בשביל עצמם, הם חיים להראות מה הם עשו עם עצמם. הם הולכים למסעדה, כבר לא הולכים כדי לאכול, הולכים לצלם מה אכלנו. זה כבר לא חיים. אני מציע אנשים רחוקים, אומרים, תקשיבו טוב, שימו טלפון באוטו, תכנסו הביתה בלי המכשירים, תראו איזה גן עדן יש לכם בבתים. 3 שעות בלי טלפון, תראו איזה גן עדן. קח מהבן שלך טלפון לשעתיים, תראה איזה אתה מקבל, גן עדן, גן עדן, גולן. פתאום מהשעמום, לא מוצא את עצמו. הוא כל היום במכשיר. קח אותו שעתיים בלי מכשיר, גן עדן. משעמם לו, אז הוא אבא, לעזור לך במשהו? אבא, בא, משהו, זה משהו, פתאום עוזר, פתאום בא, פתאום נותן יד, פתאום. יש לך ילד, שיש לו את המכשיר, יש לך מוטציה. אתם יכולים לקבל, אתם יכולים לא לקבל, אתם יכולים להבין, יכולים לא להבין, אולי המבוגרים פה קצת, זה רחוק להם, לא כל כך מבינים, אבל הדור שלנו יודעים שבלי הטלפונים האלה כבר אין חיים, ומה שהרס את החיים זה הטלפונים החכמים שעשו אותנו מטומטמים. היום בחורה בת 23, לא יודעת כמה זה 45 ועוד 45, אומרת לך 80? לא, 45 ו-45. אה, 85. טוב, תדיק את האייפון, יאללה, תדיק את האייפון, יאללה. אה, 90. טוב שיש אייפון. לא יודעים, לא מפעילים את המוח. הרי מה זה כל העניין של המחשוב? מוח, שב. זה מחשב, שב, מוח, שב. תשב. כל המחשוב זה להושיב את המוח ולמוטט את המחשבה. פעם עד שאתה משיג שיחה עם מישהי, קרניים! היום אתה בחמש שניות, שתי פסים כחולים, שתי פלאש, שתי זה, דומה. עד שהוא לא רואה שתי פסים אדומים בבדיקה, הוא לא נרגע. לאלה שלא הבינו, זה בדיקת הריון, כן? פעם היו מתחתנים, אחרי כמה חודשים מתעברים, היום מתחתנת רק אם היא בחודש חמישי. כן, אין ברירה. התעברה. מי שלא יחיה בדרך הצניעות, חיים שלו זה לא חיים. מי שלא ישמור על הצניעות, כמו שאומר באלף פה, והיה מחנך הקדוש. כל יהודי צריך להיות צנוע. כל יהודי. כל דבר צניעות. איך אני אוכלת? איך אני מתלבשת? איך אני מדברת? אני מכיר ילדות הולכות ברחוב, שמעת? לא, לא, נראה לך מה פתאום באמא שלה, לא, לא, לא. מדברת עם עצמה. עכשיו, אתה לא יודע שיש לה איירפודס. לא, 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 נראה לך באמא שלה, אני כבר, לא, לא, לא. אתה לא מבין עם מי מדברת. ואתה לא יודע שבצד השני של האוזן יש לה את האוזנייה בתוך האוזן. מה, אתה היום יושב באוטובוס?
יש לה פלזמה על הפנים, לאן אחרי זה? נראה לך מה פתאום, כל האוטובוס, מה, היא לא עושה את מסטיק, פרה לו, שמו ככה. זה צניעות. האימהות שלנו פעם הרימו קול, האימהות שלנו פעם התלבשו פתוח, האימהות שלנו עד שלא היה הכל סגור, לא יצאו מפתח הדלת של החדר, לא של הבית. אישה שלא מושכת תשומת לב, זו אישה צנועה.